Что ты сразу? Ну чего плачешь? Ну чего? Ты же будешь счастлива. Что встретимся мы скоро, так она плачет. Сама она подожди. ההגירה היהודית של ראשית שנות ה-90 הייתה חפוזה ונואשת. מראות כאלה של מנוסה מבוהלת לא נראו בשנות ה-70. הפעם הייתה היציאה המונית הרבה יותר, והיא התרחשה בערים הגדולות ובמקומות נידחים. Маму не помню, но мы с отцом, когда... Послушайте. Да. Я приму у вас визу. Но чтобы вы знали, что когда вы приезжаете в Израиль, вы должны будете доказать еврейство. Бродкин Александр Куйбышев. Стивский Борис Харьков. Ревевот меагрим, בהם גם לא יהודים, הצטרפו לתורים הענקיים בפתח בניין השגרירות הישראלית שנפתחה מחדש. ארצות הברית סגרה את שעריה, ובאין ברירה ביקשו כל היוצאים אשרות כניסה לישראל. סוף שנות ה-60. קבוצת מסורבי עלייה סובייטים חוגגת את יום העצמאות של ישראל בלב יער סמוך למוסקבה. ברגעים אלה שתועדו על ידי צלם מערבי, כבר מחתרים את הקבוצה אנשי קגב. בעוד דקות אחדות יעצרו כולם. כמו שאז עברו יותר משלושה עשורים, רובם כבר כאן. אנחנו משלמים את המחיר. למה סבא שלי לא עזב את רוסיה לפני המהפכה, לא נסע לארץ ישראל? אז הייתי פה צבר. תוכנית נכשלה, רק מעטים מן היהודים הלכו לבירוביג'אן, רובם נשארו בערים. המשטר שדרש ציות ומשמעת עיוורת החל לראות בהם איום על יציבות המדינה. לא היה יום בלי קטטות. היו מתנפלים עליי, סתם, ככה, יהודי. כשהייתי לעתים קרובות היהודי היחיד בכיתה. היהודי, אז נותנים מקום. רבים מן העולים של שנות ה-70 באו מגרוזיה. קליטתם הייתה קשה ורק מעטים זכרו כי הם, ולא הפעילים הצעירים של מוסקבה ולנינגרד, היו חלוצי המאבק על חופש היציאה מברית המועצות. באוגוסט 1969, שנה לפני ניסיון החטיפה של המטוס בלנינגרד, יזם איליה שבילי כתיבת מנשר משותף ל-18 משפחות גרוזיות, ובו דרישה להתיר להן לעלות ארצה. מנשר זה היה המסמך הגלוי הראשון שכתבה תנועת העלייה לממשלת ברית המועצות. כדי להביא לידיעת העולם את מצבם הנואש של מבקשי העלייה, נקט שבילי צעד מסוכן. הוא נסע למוסקבה, התגנב לשגרירות הולנד, והניח בתוכה את העצומה. השגרירות הייתה שמורה על ידי שומרים מטעם קג"ב. הוא הלך כמה פעמים לאורך הרחוב לראות איך הם מתנהגים. הוא גם הכין כיסוי שהייתה לנו הזמנה, שעבר זמנו, ושם את זה בתוך הכיס. העצומה הגיעה לאום מול ממשלת ישראל. גולדה מאיר הביאה את תוכנה לידיעת הכנסת והציבור. איליה שבילי, שנפטר חודש אחרי עלייתו ארצה, לא זכה לשמוע את דברי השבח האלה. עוד יזכו, אני בטוחה, גם לשלום במדינה הזאת, ובתוכה מיליונים מיליונים יהודים. ויכתב בהיסטוריה הזאת שבין אלה ששללו את הדרך לנס הזה, היו גם יהודי גרוזיה. ההיסטוריה טרם נכתבה, ובזיכרונות מן הימים הראשונים בארץ נותרה דווקא תחושת אלבון. הוא אומר שברוסיה קראו לו ז'יד, ובארץ קוראים לו גרוזיני. אני מרירה נגד דבר שעושים פה מדורה בחצר כדי לחמם סוף לנגן עליו. זה
ויוצר לי מרירות שתורקים צעצות בשעות צהריים, שהם לא מבינים מה זה שקט, שאתה בא להם שקט הם מחייכים לך בפנים. אמרה לנו, לעלים חדשים, בגללכם יש מלחמה, אתם באו מרוסיה והביאו מלחמה, למה אתם באו ותלכו לרוסיה? היהדות מגרוזיה באה בהרגשה שאנחנו באים אל האחים. ופה יקבלו אותנו, אולי לא יהיה לחם, אבל יהיה אהבה. מה שהיה באמת, שהדביקו את התוויות של יהדות שבאה בשביל לקבל את ההטבות, בשביל לקבל את הדירה ואת הוולבו, וכל זה, כל מה שמעניין. ולמעשה זה הביא להתמרמרות מאוד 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 גדולה. הדירות החדשות והמכוניות עם המספר הלבן הפטורות ממכס עוררו את קינתם של התושבים הוותיקים, ולעולים הודבקה התווית המשפילה, וילה וולבו. במיוחד זעמו אנשי שכונות המצוקה, שקשרו את ההטבות שניתנו לעולים עם מדיניותו המפלה של הממסד האשכנזי. סיפורים על קשיי הקליטה בארץ הולבשו בצלילים נוסטלגיים מן המולדת הישנה. הם עשו את דרכם לרוסיה במכתבים לקרובים ולמכרים, ועוררו חששות בקרב המבקשים אשרות יציאה. אחרי מלחמת יום הכיפורים התברר שיעד ההגירה השתנה. החלום האמריקני ולא הישראלי הוא שילך קסם על יהודי ברית המועצות. ב-1979 הגיע מספרם של הנושרים ל-66% מכלל היהודים היוצאים. I don't go to Israel because maybe it's worse situation now. I have a little son. He is 4 years old and I don't want that he will get to Israel army. בעיית הנשירה עוררה ויכוח בעולם היהודי. ארגוני הסיוע האמריקניים ביקשו להכיר בזכות הבחירה החופשית של היוצאים מברית המועצות. הייס וג'וינט מימנו את הוצאות הגירתם של הנושרים מעבר לים וסייעו בקליטתם באמריקה. השליחים הישראלים כעסו ונחרדו למראה מחנה המעבר בווינה, שנותר ריק מעולים. אנחנו העמדנו את הדרישה לתת ליהודים לצאת למולדת ההיסטורית שלהם. לא לצאת לארצות הברית, אלא למולדת ההיסטורית. וזה מה שהרוסים בסופו של דבר קנו. יוסף! יוסלה! ריק טאקר! בעוד הוויכוח נמשך, לא נשכח מצבם החמור של נידוני משפט לנינגרד ואסירי ציון אחרים שנשאו את עונשיהם בבתי הכלא ובמחנות הכפייה. פעילים בארץ ובתפוצות החלו לאמץ אנשים אלו, לטלפן עליהם ולשלוח להם מכתבי עידוד. מסורבי העלייה ששאבו כוח מן התמיכה במערב פעלו בלא עכבות. הם הפיצו מנשרים ומכתבים וארגנו שיעורים בשפה העברית. הבנתי שזה תנועה רגילה כמו מהפכה, ובכל מהפכה צריך להיות מוטו, צריך להיות גיבור, ובגלל זה לקחתי על עצמי להיות בקשר עם מחנות ריכוז. My name is Aiden Udry. Sorry, I don't know English. Okay, I'll help you. Мне 45 лет. I'm 45 years old. Вся моя семья в Израиле. All my family is in Israel. В России я одна. In Russia I'm alone. 5 лет тому назад я обратилась к советским властям. 5 years ago I applied for visa to Soviet authorities. И получила отказ. And was refused. האנרגיה המהפכנית שהניעה את פעילותם של אידה נודל ואנטולי שרנסקי תועלה בשלהי שנות ה-70 גם למאבק על זכויות האדם. דיכוי החופש הפוליטי וחופש העיתונות הוביל את מתנגדי המשטר הסובייטי לפעילות גלויה,
הפגנות ומשמרות מחאה שצולמו ושודרו במערב. These people, when they went on this demonstration, they said me candidly that they expected to get 5 years of imprisonment, but no one was arrested. It was like a shock to the authorities. It's just in this building, известный, near it. It was on the very day when Kissinger first came here to organize some meeting. And now we are approaching to the other successful place, which demonstrations of which made a lot of troubles to the authorities. You see, we provided here the demonstration in February. התגובה הצפויה לפעילותו הגלויה של שרנסקי לא איחרה לבוא. במרץ 77 הוא נעצר ונידון ל-13 שנות מאסר בשל עבירות של ריגול ובגידה. We find out that he is suffering from hunger. He collapsed inside of the prison camp, and the prison authorities, they make trial, internal trial, during 5 minutes, and they send him again to prison in Chistopol. A very difficult regime, and all these tortures because Anatoly tried to light candles in Hanukkah a year ago. In that moment I began another life, a life I had so long prepared myself, the life of a prisoner. However often I cry from weakness, loneliness, and seeming senselessness of my present life, I do not regret and I do not renounce any of my actions. And if our suffering will not force every of you rush to help of us, it is in vain. Isha Yitzhara, Asher Gamaleya Ahu, ימים מרים של עבודת פרח. ההפגנות למען שחרורם של עידה נודל ושרנסקי ושל כל אסירי ציון היו מן הרועשות שידע היסטוריית המאבק בברית המועצות. כאילו נמתחה שרשרת אנושית חיה מירושלים לפריז וללונדון ומבירות אירופה לוושינגטון וניו יורק. מחאת ההמונים השיגה את יעדיה. בסוף תקופת שלטונו של ברז'נייב צומצמו פעולות ההפחדה של הקג"ב ומספר C של יהודים הורשו להגר מברית המועצות. אסירי ציון ממשפט לנינגרד ובהם קוזניצוב ודימשיץ שוחררו והתאחדו בארץ עם בני משפחותיהם. תמונה זו שצולמה במעבר הגבול בברלין החצויה נראתה בפברואר 86 על מרקעי הטלוויזיה בעולם כולו. אסיר ציון אנטולי שרנסקי הוחלף בעסקת חילופי מרגלים, הגיע לארץ והתקבל כאן כגיבור לאומי. כעבור יותר משנה, באוקטובר 87, הגיע הרגע הגדול של עידה נודל. קיבלתי טלפון מבנדרה שמשטרה מחפשת אותי. צלצלתי. והוא אמר, עידה יעקובנה, את קיבלת רישיון לעלות לארץ. אני לא מאמינה. התחלתי לרדת ממטוס, ולקחו ממני כלבה, ופתאום נפלו עליי הפוליטיקאים. שכחתי על כל מה שהיה בעבר. זה עבר, זה עבר. אבל אני לא יודעת. כן, אבל לא סיוניסטים, בכלל לא. לא. כשאנחנו עזבנו, דווקא היה כל מיני דברים עוד בטוס. זאת אומרת, איך אומרים? במובן של שנת ה-70 אנחנו לא סיוניסטים, כן. אבל מה הסיבה? אני פשוט לא איש אידיאולוגי כזה. לא. אבל בתוך תוכי אני מרגיש שכן,
אנחנו בחרנו את הדרך הנכונה שאנחנו פה. מדיניות הקליטה הישירה חייבה כל עולה להתמודד בכוחות עצמו עם בעיות הדיור, אבל קצב הבנייה לא הדביק את שטף העולים. עשרות שכונות קרוונים הוקמו בכל רחבי הארץ ויצרו נופים מוכרים מתקופת המעברות. באתרי הקרוונים פגשו העולים מרוסיה את עולי אתיופיה שהגיעו לכאן במבצע שלמה בתחילת 91. זה לא נועד להיות כור היתוך בנוסח חזונו של דוד בן גוריון, אבל הבדלי המנטליות, תנאי הדיור הקשים ובעיקר האבטלה עוררו גם הפעם מתח ותסכול. ברוסיה אני, קודם אני עובד בתיאטרון, מנהל גדול בתיאטרון אופרטה. פה אני קצת מזכירה. מרוסיה הגיעו עשרות אלפי מדענים, מהנדסים, רופאים ומוסיקאים. לרבים לא נמצאה תעסוקה, והם נאלצו להתפרנס מעבודות מזדמנות כעובדי ניקיון ונגנים בקרנות רחוב. אין נכס ואוצר יותר גדול לישראל, לעם היהודי, לציונות, מאשר המיליון היהודים שהגיעו. יאללה, בואו. קדימה, נו, אין זמן. מישהו, וזה השלטון הסובייטי, השקיע במיליון היהודים האלה במוחות שלהם. השקיע סכומים אסטרונומיים כדי לחנך אותם ולתת להם כישרונות וכישורים שאי אפשר לתאר את, איך אפשר היה בכלל לעשות את זה, מישהו יכול היה לעשות את זה. לכן אני משתמש במושג אוצר, קיבלנו אוצר אדיר מאין כמוהו. שנים אני אומר להם תבואו תיכנסו ואף אחד איננו ממהר. פתאום זה קורה לי בטרח הם הגיעו, מה יש כבר אסור לדבר. זה האח הגדול שלי שהוא בעצם הגיע ארצה בין הראשונים. הגיעו ברגל והגיעו ברכב, נשקו את אדמת ישראל. יש לי פה בן דוד של אשתי, שהוא בא מלנינגרד. בוא, בוא, בבקשה, בוא. שמי בוריס. אני מהנדס רכבות. ואיפה הם יגור? ומה אני עושה איתם? ומה יהיה איתי לעזאזל? אני לא מרגישה שאני עולה חדשה. אני לא אוהבת מילה הזאת. כשאומרים, את עולה חדשה, אני ישראלית. אני גרה פה, זה בית שלי. אני חושבת לפי דעתי שקיבלתי כל מה שיש פה, קיבלתי כל התרבות. קיבלתי כל הטבע של אנשים, קיבלתי, ואני חושבת שאם יש הבדלים, אז הבדלים האלה קטנים. הם באו בספינה, והם באו במטוס, הם באו לי בשיר על השפתיים. איפה הם יודעים, פתאום עברית כל כך יפה, ואיפה הם ילונו בינתיים, ואיפה הם ילונו בינתיים. גמרתי פה תיכון, גמרתי צבא, בדיוק לפני חצי שנה השתחררתי מהצה"ל, שרתי בדבורים, בחיל הים. כמו שאומרים, מרגיש את עצמי ישראלי לגמרי, וגם רוסי לגמרי. אני לא האמנתי, אני לא התכוננתי, אני לא התכוונתי ברצינות. זה כל כך לא נעים שהאורחים שלי באים ואני לבד. מול כל הציונות